לפני שנראה טבלה מעניינת על כפייה חילונית, נראה מה שמופיע באינטרנט על פרופסור אומן והדברים שהוא אמר, כפייה חילונית, חוסר סובלנות קיצוני. חתן פרס נובל שיגר מכתב לרב אלימלך פירפיר, הזדעזעתי לשמוע על הקשיים שמרימים לפני כבודו בעבודת הקודש שלו, אני עומד לצדך. כן, זה פרופסור אומן. תמונה מעניינת, כן, שהצילום הופיע פה גם יעשה אותו. וזה פרופסור אומן, וזה מה שהוא אומר. עכשיו נראה מה התורה אומרת על הכפייה החילונית. אם כן, זו הטבלה. מה חיפשנו? חיפשנו כפייה חילונית, כמובן שמשפט אחד זה לא יגיע, אבל הפגישה היחידה, אפשר להגיד הטובה, שאפשר לראות, זה במקום הזה. רואים פה כפייה, המילה כפייה, ופה חילונית, כלומר כפייה חילונית. והמעניין ביותר, מהבסיס לכפייה הזאת, אם הוא נותן לה גושפנקה, הבג"ץ, כן, מזגימטיה, בג"ץ, ויכול להיות, בג"ץ. המעניין ביותר כמובן, שיחד איזה מופיע גם אלה שעוזרים לכפייה החילונית. מופיע פה ליברמן, אפשר להיות את ליברמן, אמנם דילוג די גדול, אבל גם שם לא פשוט. יחד עם זה רואים את הערב רב, זה לא ספק, זה אחד הסימנים שאנחנו קרובים למשיח. והמצב הזה ללא ספק, כך נראה וככה כתוב פה. כן, שלא ניכנס לעונש, אבל כתוב, הקדוש ברוך אומר, יען ביען במשפטי מעשו, מעשים בשעת תורה, בשבת, בחוקים, בקדושה, את חוקותי גאלה נפשה, כן, ממש גאלה נפשה, הדרה, כן, וכמובן, התורה אומרת לנו, את משפטי תשמרו ואת חוקותי תעשו וללכת בהם, אני השם. כמובן שזה מה צריך לעשות, אבל חס ושלום אם לא, שיש ערב רע, יש את ליברמן, עושים הכל, אז גם יש סכנת מלחמה, זה הפסוקים אומרים פה, כן פה, המלחמה מופיעה פה מעניין, המלחמה ואיראן, דילוג קטן, ולא ספק שזה איום גדול, בכל זאת צריך לעשות משהו כדי להחזיר את ישראל בתשובה. שש תמים עשה חלק די גדול, אבל עכשיו סכין לראות חלק גדול. אם כן, טבלה מעניינת ומאוד אקטואלית לימים האלה.